יש מושג שנקרא חזר ושנה נעשה לו כהתר. רב הונא חוזר על זה בגמרא מספר פעמים. מה פירוש המושג הזה, חזר ושנה נעשה לו כהתר? חכמים בגודל חוכמתם ירדו לסוף דעתו של האדם, איך הוא נוהג, מה הוא עושה, מה הוא חושב, ולאן הוא יגיע בסופו של דבר. וזה ממש לפרטי פרטים, בכל דבר, בכל עניין. זה ממש בכל הדברים. פשוט מי שלומד את דברי חכמים בכל המקומות, הוא מעמיק בהם, ואז הוא יודע להבין את התהליכים שמתרחשים על האדם בטבע שלו. מה קורה עם האדם בכל פעם שהוא עושה איזו פעולה? אתם יודעים, כבר דיברנו על זה בתוכניות אחרות, שיש דברים שאדם מתרגל אליהם. דיברו על זה חכמים שבעבודת השם צריך תמיד חידוש. אז הנה, אדם יכול לראות את גרמי השמיים ואת זריחת השמש, ואין לו שום חידוש. בשבילו זה כל יום דבר חדש. קשה, אבל בוא להגיד לאדם, תשמע, תתחדש, תסתכל, תתפעם מזה מחדש. יכול להיות שאם הוא יראה את זה פעם ראשונה, וואו, היה ממש מתרגש בזה. אבל זהו זה, עוד יום ועוד יום, עכשיו הוא עסוק וטרוד בעניינים אחרים, אולי יותר בביזנס ואיך להגיע לעבודה, ואיזה פקקים יהיו בדרך, זה עכשיו הדברים שמעניינים אותו, מה לשמוע איזה תוכנית כזו או אחרת, הוא אפילו לא מסתכל מסביב לדעת ולראות את הפליאה של עצם הדברים שמתרחשים מסביבו. זה טבעו של האדם. כמו שכאן, ככה זה גם קורה בדברים אחרים. האדם בדרך כלל, תקחו אדם דומה שמעולם לא שתה משקאות חריפים, ותמיד הוא חושב שמשקאות חריפים זה דבר שאני לא רוצה לשתות. לא רוצה לשתות, לא רוצה לגוע בזה. וקרה שהיינו עם החבר'ה ודיברו פה, תשמע, תשתה כוסית קצת ולאוס, או פורי, וזה, שכנועים פה, שכנועים שם, ואדם שתה קצת. והיה כיתוב, נחמד, וראה שלא קרה כל כך שום דבר, בא תשמע, אני לא שותה, אבל לפעמים עם החברים, הגדרה השתנתה, אתם שמים לב. בהתחלה זה אני לא שותה, לא מגיע בכלל. עכשיו, זה לפעמים עם החברים פה, שם, אבל אני ממש טיפה, כי זה ממש משפיע עליי. ואז קוראתי הזדמנות אחרת, והוא עושה את זה שוב את אותה פעם, שהוא התיר לעצמו כי זה לפעמים זה שום דבר. ולאחר כמה פעמים זה קצת יותר גדל, כי אפשר קצת יותר, זה היה באמת נחמד, ואני כבר עושה את זה הרבה פעמים, וזה לא כל כך נורא, זה הכל בסדר. וכך זה ממשיך, וזה גדל, וזה גדל. יש כמה תוצאות לזה, אם זה אדם שהוא ממש חלש, אז זה ממש, הוא יהפוך להיות שתיין, או שזה יהפוך להיות הרגל של שתייה, זה יהפוך לחלק בלתי נפרד מהמושגים שלו, והחיים שלו, והאישיות שלו, חלק מתרבות חייו, ששותים, שנמצאים וזה, תגיד לו עכשיו לא לשתות, לך מה קרה לך? אתה יודע מה זה לשתות, עושים אתם חברים, אתה יודע מה זה, עושים על האש, אתה יודע איזה טעם, מי שישמע כאילו לפי כן לא היה לו טעים, אבל עכשיו כל המושגים שלו השתנו, אתם שמים לו מה קרה? מאדם שאמר, זה לא נוגע אליי, שתייה, לא רוצה לשמוע, אתה מדבר אותו בכלל, אומר לך, מה אתה מדבר? איך אפשר בלי? מדי פעם זה לא קרה, לא בא, מה יקרה? מי שישמע, נעשה לו כיתר. למה? כי הוא חזר ועשה את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וזה פשוט נהיה מותר, לא מרגישים. האדם מושך את עצמו לתוך דברים בלי שהוא מרגיש. טבעו של האדם, כך אומר את זה רמב״ם, שהוא נמצא עם חברים כאלה ואחרים, הוא נמשך אחרי הדעות של חברים שלו ואחרי הסביבה שלו. זה דברים מפורשים בהלכות דעות. הרמב״ם שם מדבר על דברים ועל העומק שלהם. תלוי באיזה סביבה האדם נמצא. ימצא עם חברים טובים, הוא ימשך למעלה. עם חברים לא טובים, הוא ימשך למטה. ממש כך, כמו שאנחנו אומרים. כמה חשוב לאדם לבחור את המקומות האלה. אבל לפעמים אנשים שהם בודדים, אלה הם חברה, לא מקבלים אותם. כביכול בלית ברירה הם רוצים להיות עם אנשים ואז הם נופלים לחברה הלא טובה. במקרים האלה של ילדים לדוגמה, אם ההורים לא שמים לב לזה ולא קולטים את זה בזמן, זה ממש בעיה. ולפעמים זה קורה וקשה מאוד להבחין בזה אם זה משפיע או לא. לפעמים יש ניסים שילדים יכולים להתגבר בכוחות עצמם ולשאוב כוחות אולי בתפילות של ההורים ואחרים כדי לא ליפול, אבל בהרבה מקרים נופלים ונמשכים אותם החברים, הולכים למקומות שלא צריך ללכת, ומתעסקים בדברים שלא צריך להתעסק, ושזה בדור שלנו אתם רואים שהרבה נגועים, נוגעים בכל מיני משקאות חריפים,
מעשנים סיגרות, שזה לא בריא, זה פשוט שזה לא בריא, עם כל מיני סוגים של סמים, שזה מתחיל עם נערים, וזה פוסה בכל מקום. כמעט אין מקום שזה לא נמצא, כל סוגים, כל מיני סוגים של דברים שאנשים משתמשים, רוצים להגיש כיף, ענה, להשתחרר עם החברים, אבל החברה מובילה. בהתחלה זה נראה כאילו נורא, אבא שלי, אמא שלי, מה איך אני אעשה דבר כזה שהוא לא זה, אני רק אלך ואני אשב מרחוק, אני אשב לספסל, אני לא אתערבב איתם מה שנקרא, לא אשתתף איתם. לאחר מכן זה רק צחוקים על כמה דברים, ככה זה ממשיך עד שאדם הופך את זה להרגל, לשיטה, והופך להיות לאחד מהם. חזר ושנה, נעשה לו להיתר. זאת אומרת, כל הדבר הזה שהוא רק פשוט החזרה על זה, עוד טיפה, חזרנו רק על הטיפה הזאת, אחר כך זה עוד קצת. אתם מכירים איך זה. האדם לפעמים יש לו איזה עוגת קצפת טעימה והוא רוצה לאכול אותה. טוב, אומר שמה, יש אחרים שרוצים לאכול וזה, הוא לוקח עתיכה, טוב, נשאר לכולם. אבל התאווה שלו והטעם בפה, הוא אומר, נטעם עוד טיפה, הוא אומר, תשמע, אני אשאר קצת פה, זה לא יראה מי יודע מה. אבל תוך כדי שהוא חותך, הוא מסתכל שזה לא סימטרי בדיוק, ותשמע, אני אשאר כאן את החתיכה, וככה זה ממשיך, והוא טעם עוד ומיישר, ועוד מיישר, אני בטוח שמכירים את זה אנשים, בסוף, או שלא נשאר עם המצפון של האדם באכילה כל הזמן והתאווה שלו, או שנשארת חתיכה קטנה, והוא לא מבין איך הוא הגיע לזה. למה? אדם נגרר. כי כשהוא לקח את החתיכה הראשונה, זה דבר שיש מספיק. אבל עכשיו כשהוא לוקח את הנגלה הבאה, את החתיכה הבאה, הוא כבר לא זוכר מה בהתחלה. עכשיו החתיכה היא יותר קטנה, זה נראה לו מה שיש הכל. לא נורא מה אני אוריד מזה. אחר זה ממשיך. אחר מכן נשארה חתיכה חדשה, הוא כבר לא מתייחס למה שהיה לפני כן, אלא מה שיש עכשיו. ועכשיו אפשר להוריד שמה יחסית מה שיש עכשיו, זה לא פחות. כך זה ממשיך, הוא ממשיך, הוא ממשיך, אז לא נשאר כלום. ככה זה דרכו של האדם. האדם מתחיל עם עבירות קצת, או לעשות דברים שהם לא טובים, עם חברה לא טובה, זה נראה קצת. אבל זה לא כל כך נראה נורא יחסית למה שהיה. אבל כבר התרגלו לדבר הראשון, הוא כבר לא נחשב. העבירה הראשונה כבר לא נחשב, כי התרגלנו אליה. מסתכלים קדימה, את זה אני כבר, הדבר החמור הזה בוודאי שאני לא אעשה, ואת זה בוודאי שאני לא אעשה. אבל זה ממשיך. ואדם לאחר מכן עושה את הדבר השני, את הדבר השלישי. כמה חשוב לא להסתובב בחברה רעה, ואני אומר לכם, אנשים מסובכים, ראיתי בחורים צעירים, ממש חמד של בחורים, בכל מיני מקומות, ואני אומר לכם, זה כבר לא מדובר באחד, ולא מדובר בשתיים, ולא בשלוש, חלקם שתיינים, חלקם בטיפולים פסיכולוגיים, פסיכיאטרים, עם כדורים, חלקם מאושפזים, כבר מזה שנים אני יודע על זה. למה? למה, למה כל התסבכות האלה, והם הגיעו לעברי פי פחד, כל כך, כל כך נמוך, נמוך להגיע, בגלל שלא ידעו איפה לעצור. איפה לשים את הברקס, את הסטופ, את המעצור הזה, להגיד די, זהו, אני לא ממשיך שם יותר. כל כך חבל. ואני אומר לזה למה, כי אם ישמעו את זה אחרים, ידעו לבחור בדרך הנכונה. תמיד תהיה מטובים. תהיה עדיף שתהיה זנב לעריות ולא ראש לשואלים. השואלים אל תהיה לראש עליהם, תהיה זנב של העריות. תהיה אפילו האחרון שבאחרון שבטובים, אבל תהיה מטובים. אל תימשך לרעים, בשום מחיר שבעולם. כי אם אדם נמצא בסביבה רעה, אוי לרשע ואוי לשכנו. אדם שהולך לבית הבסמים, נכנס למפעל של בסמים, אפילו לא יגע בכלום, הוא יוצא כולו מבוסם. ככה זה אדם שהולך בחברה טובה. תמיד הוא ילמד, תמיד הוא ישכיל, תמיד הוא יפיק דברים טובים מאותו מקום. אדם הולך בחברה רעה, זה כמו אדם שנכנס לבית הבורסקיל, מקום של האורות. כמו שמייצר עם אורות, הריח שם הוא קשה. אפילו האדם לא ייגע באורות, הוא יוצא כולו ספוג בריח של הריחות, ריחות לא טובים. ככה זה האדם שנמצא במקום שיש שם דעות נפסדות, ויש שם גם מעשים לא טובים, אני אומר גם דעות נפסדות, כי כופרים לא חסרים בעולם. גם להיות עם כאלה לא צריך להיות, כי זו בעיה גדולה, כי האדם נתפס בזה, ובכל מקום הוא סופג את הריח הלא טוב. אז כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה,
והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליהו לא יבול, וכל אשר יעשה יצליח.